זהירות הונאה. לפני מספר ימים הודיעו גורמים המזהים את עצמם כארגונים חברתיים על פתיחת ועדת חקירה אזרחית לחקירת הטבח בשבעה באוקטובר. הוועדה הזאת מציגה את עצמה כוועדה ניטרלית וממלכתית ביותר. הוועדה הינה ועדת חקירה אזרחית א-פוליטית, הם אומרים, ולא תאפשר במסגרתה כל פעילות פוליטית. כמה תמים? היום הם התהדרו בכך שאנשי צבא ופקידי ממשל כבר הגיעו אליהם, והם מזמינים אנשים נוספים לבוא לתת להם עדות. הם כל כך ממלכתיים שבראש האתר שלהם סמל המדינה. הנה. ובכן, מי הם השופטים החברים בוועדה ומה הם יחקרו וגם מה הם לא יחקרו? אנא הכירו את חלק מחברי הוועדה הראשון, פרופסור אסא כשר, וכך הוא התבטא אך לא מזמן. המילה הראשונה שאני רוצה להיפטר ממנה זה המילה אחדות. לא רוצה אחדות. לא רוצה אחדות עם מי שמפריע לנו להחזיר את החטופים והחטופות. מילה שנייה שהייתי רוצה למחוק מן המילון שלנו זה המילה ניצחון. אני לא מדבר על ניצחון מוחלט. זה בכלל קשקוש מצוץ מן האצבע. אין דבר כזה בעולם. אבל המילה ניצחון, שהיא לא ניצחון מוחלט, גם אותה אני רוצה למחוק. אולי הוא יחקור את עצמו, כי הוא ודאי יהיה אובייקטיבי מאוד בוועדה. איך ישראל הגיעה לזה שאין אחדות בשבעה באוקטובר? הוא ודאי יהיה חרד על איך זה שלא ניצחנו עד עכשיו. רוצים לראות מי עוד חבר בוועדה? האלוף במילואים אייל בן ראובן, שאמר לא מזמן שנתניהו הוא ראש ממשלה פחדן שלא מסוגל לעשות דבר אלא למען שרידותו, וכך הוא התבטא ימים לפני הטבח. 50 שנה למלחמת יום הכיפורים. אי אפשר שלא לראות את הדמיון הקשה שבין האיום הקיומי שבו היינו אז באוקטובר 73 לאיום הקיומי, הערכי, הביטחוני, הכלכלי, המשפטי על מדינתנו היקרה באוקטובר 23. כשהדגל מסתכלים לכיבוש בעיניים מאחוריו, מי יבדוק את החלק של פירוק צהל על ידי המפגינים שסרבו והלא מתייצבים למילואים? מי יבדוק את החלק שלהם בפגיעה בקשירות של צהל? אייל בן ראובן, שהיה שותף למחאה ששמה טריז בין הצבא לבין הממשלה? אלה שעודדו את התופעה הבזויה הזאת של שימוש בצבא בתור כלי פוליטי במאבק נגד הממשלה? אולי אסא כשר יבדוק בצורה פוליטית? ומי יבדוק את הדבר הבא? השימוש שלכם בסמל המדינה בצורה המנוגדת לחוק. כן, החוק אתם ודאי יודעים קובע שלא ייצר אדם מסמך ובו סמל המדינה, אלא על פי רישיון או כתב היתר מעת שר המשפטים. אולי השופט שהבאתם לוועדה, שוודאי מודע לזה ששימוש בסמל המדינה באופן כזה הוא מנוגד לחוק? אבל יש כנראה כאלה שמותר להם הכל. צופים יקרים, הדברים אליכם, לא לטעות. ועדת חקירה שתחקור את מה שהביא לטבח הנורא לא תקרה באופן אמיתי בוועדה הזאת. אל תיפלו בפח של אלה שתמיד מדברים בשם הממלכתיות, אבל פוגעים בכל מה שקשור לדמוקרטיה אמיתית ולממלכתיות. עד כאן הדברים האלה.